היי, מה קורה אנשים? אני אקח את ה-W build, סליחה, את ה-Q build. מה ג'ימי? אני אוהב אותך. תישן, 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 סליחה, סליחה. עכשיו תרצית משהו. יש לנו, כן, בחירות הרבה יותר טובות ואין להם אפילו טנק. מוזר. וואו. זה לג. מספיק כלום. באמת אני מעביר עכשיו מלא דברים במקביל, מלא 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 סרטונים. תוך כדי חלק אני מעלה לרשת, חלק אני מעביר לאיזה קונן. אני מקווה שלא יהיה לי פינג. 75 זה טוב. איך להגיע אליה? הוא בצור משהו? לא יודע. נכון ג'ימי? לא רציתי באמת להישאר פה, פשוט רציתי להחליף אותו, שיהיה סוק בזמן שהוא לא נמצא. אוף, יש לי לאגים קטנים מעצבנים. כנראה בגלל שאני מעלה יותר מדי דברים במקביל. לא יודע אם רואים את הלאגים בסרטון. נכון, וואף וואף וואף. זה הג'ימי של הצ'אנג צ'אנג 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 צ'אנג, הוא כלב קטן חמוד מושלם. זהו ג'ימי שאנג, אתה כולם כבר מזמן מכירים. זהו ג'ימי המדהים, זה השאנג החמוד קטן, ג'ימי של השאנג. אין לו זה. יו! וואו! נו! אני אקח את הצד שלנו, הייתי אמור להרוג שם את האיך קוראים, ולא... לא הצלחתי לסיים אותו. ולמטה אמר בחור שלהם, משום מה. שו זה טלן? אין לי הרבה סטאקים. גלוב. אני רוצה את הגלוב. אשכרה? איי, איי. איי, איזה טעות, היה לי לאג בדיוק כשלחצתי לזרוק את הזה עצמו, איזה בסה. פוקסיונרית הזאת תופרת אותנו. באמת פוקסיונרית, צריכה להרוג אותי ואת זגר על כלום. אשכרה, אשכרה. חבר'ה שלי לא לקחו את זה בזמן הזה. טוב, אני אעוף למטה. איזה בסה. היה להם יותר מדי מזל, הלאגים הקטנים די גמרו אותי. אני בטוח, אנחנו לוקחים את זה על האפס. בסדר, גם לוסי הולך. חכה שהם יעמדו בקו ישר ואז אני אראה. ואללה בא אלינו בריצה.
מה אני יכול לתקן את זה? אוי לא. לא נופל על הטריק הזה שוב. לא. לא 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 לא, אני לא משחק טוב. יש את הלאגים הקטנים האלה, הם גומרים אותי. אני שנייה מזהר את המשחק, זה אולי יסדר את זה. אני מקווה שזה יסדר את זה. מעניין אם זה סידר, מעניין איך זה ייראה בסרטון, מה שעשיתי עכשיו. אוי לא, אוי לא, אוי לא, תעזוב אותי. בום! איזה לאג מעצבן. אוי, אוף. למה זה עושה לאגים? לא מבין למה. ביטלתי את העברות, חלק מהם, השארתי עוד כמה בודדות. זהו, נמאס לך מהביטבוקס לשים לנו אותו פה. רוב הקילים. הם רבים למטה, אני יכול לעשות לשם זי, אבל לא יודע אם אני רוצה לעשות זי. אני יכול לדחוף אותם כל כך חזק פה. והם מנצחים גם ככה בלעדיי. יאללה, בוא נדחוף את זה. אחרי זה נוריד את האמצע. זה לא מספיק. יאללה, שיגיעו עוד. אני אעמוד מפה. אוי, עוד לאג. אני ברח לאמצע עם זה. אני אנסה להוריד אותה למעלה. רגע. שזה גם יוריד את הרובוט הקטן הזה וגם את זה. אני לא יכול לעשות את זה על האפס אם לא היה שם קצת לאגים וכל מיני מזלים. קבוצה השנייה. אין לי מנה. תן לי שנייה רגע ללכת, למה אתה כזה עקשן? וואה, נעוף לפה. איי, לא מילאתי את המנה לגמרי. לא חשבתי שאני זה שיעשה את הסופ, רציתי לעשות יותר סטאקים, בגלל זה בניתי את הקיובילד. למה? פספסתי את זה. אם ככה יש לי את האולד הזה 200 שנה ואני לא עושה איתו כלום, אז אמרתי לפחות נשתמש בו. מוסטרסתי הזה גם ככה כל פעם בא מציק לי פה. עכשיו הוא באמצע. אני
מה זה אמור להיות הדבר הזה? באמת לא מצליח להבין. באמת לא מצליח להבין מה זה אמור להיות המשחק המוזר הזה. קדימה לעוף. באמת משחק מוזר, אני נלחם נגד כלום ושום דבר. הנה לוסי יבוא להציק לי. איי. יופי, הרגת את זה. שם את היתוש בפנים. הלך היתוש. צריך להוריד את הלמעלה. אה, לא משנה. אני אעוף רגע למעלה. ניקח את הקמפ הזה, יעזור לי להוריד את זה. כי הקבוצה השנייה שלי יכולה עדיין לעשות אקספי. גם עוד מעט אני סתם נראה לי שוב להשתמש באול. יחפש תירוץ טוב להשתמש בזה. אפילו על מוסטוס אותי, אין לי בעיה. אז כן, הוא רק הוציא אותה וכבר היא הולכת לה. יאללה! בום! חייב להשתמש מתישהו בעוד. אני הולך להוריד להם את האמצע עכשיו. משחק מוזר, אני חייב לציין. לא מבין מה בכלל לנסות לקחת את זה. היה, לקחנו את הכל. משחק כזה מוזר, נראה לי עשיתי דמג' הכי נמוך במשחק. לא, כמעט, פחות אפילו ממנה, מרוב שהייתי עסוק בסוף כזה. בהתחלה הייתי טופ, היה איזשהו שלב היה רשום איזה 10,000 אירו דמג' וזה המקסימום. אוף, משחק מאפן. לא נהניתי. זה הבנייה, מי שרוצה לדעת. וזה הרנק שלי נכון לעכשיו. מת כבר להגיע לדיימון, למאסטר ולהריץ את זה כבר. ביי ביי.